היי, אני לנה מיינארט, והם חזרו! סבתוש, מלך הגיהנום, דרמה קווין ונקניקיה חזרו להשתתף באתגר החדש, באתגר ההישרדות שלי. והיום המשתתפים שלנו זה קארל נקניקיה, דרמה קווין, מלך הגיהנום וסבתוש. אבל חסר פה מישהו, נכון? והנה, הנה הוא מגיע אלינו! אבוקדו, כן, הצלנו אותך! אתם רואים עד כמה הם שמחים לראות אותו? אז יאללה, ברוכים הבאים, ברוכים הבאים על המבוך שבניתי לכם. נו, תכנסו כבר. הם לא יכולים להיכנס כי שכחתי לשים להם פה דלת. יאללה, נכנסים, נכנסים, הנה הדלת. אני מחכה לכם פה ואני מאוד מקווה שאתם ממש תאהבו את המבוך שבניתי לכם. מה קרה לנקניקיה? אתם רואים, היד שלו יוצאת מפה. ולפני הכל, כמובן, סוגרים להם פה דלת, כדי שאף אחד לא יוכל לברוח ממבוך המוות שלי. כן, זה מבוך, וכמו שהבנתם, לא סתם קראתי לו מבוך המוות. לא סתם. כי יש מצב שזה לא המבוך הכי בטיחותי בעולם. קיצור, סתכלו מה יש לנו כאן, בקומה הראשונה. פה שמתי להם מקרר וגם קירה עם גז, כדי שאם מישהו ירעב שיוכל לבוא ולאכול משהו. כן, יש פה גם גיטרה, ואני מסכימה, זה לא ממש קשור למטבח. אבל שיהיה, נו, איפה אתם? אני מחכה לכם, וואו. בינתיים הם עוד לא סיימו אפילו עם השלב הראשון. ומה יש לנו בקומה השנייה? פסנתר. כי איך מבוך המוות יכול להיות בלי פסנתר, נכון? אבל לא רק, כי בטח אחרי שהם יעברו את כל המבוך הזה, הם ממש יתעייפו, ובטח ובטח ירצו לעשות מקלחת. אז הנה, הם יוכלו לעשות את זה כאן. פה יש להם מיטה. מיטה עם תמונה מקסימה של אייל. אבל אם מישהו מכם רוצה להגיד שזה לא מיטה, אלא שזה ספה, זה לא נכון. כי זה מיטה מתקפלת. וכן, לפעמים היא גם מורגת אנשים, אבל לא תמיד. ובקומה האחרונה, הם יוכלו לעשות על האש, לצפות באיזשהו סרט, ולשחק סימס בעצמם. אתם רואים איזה מבוך מקסים בניתי להם? נו, הם כבר מתקרבים למטבח. מי מכם רעב? מי מכם הולך לאכול? ומי מכם מתעייף כבר? 100% לא דרמה קווין. סבתוש גם עדיין מחייכת. מלך הגיהנום, מה אתה רוצה לעשות? ולמה אתה גם במצב רוח טוב? כאילו, אנחנו לא תמיד רואים אותו עם חיוך. תכלס, כולם עדיין מחייכים. הם עוד לא יודעים מה מחכה להם פה. וכאילו, זה לא מפריע להם שאנחנו כל הזמן הולכים איתם ביחד? וסבתוש ניצחה במהירוץ הראשון שלנו, וכן, בטח ישר הולכים לאכול. כל הכבוד לך. נו, למה את כבר לא מחייכת? מה קרה לך? ממה התעצבנת? הבנתי מה קרה. דרמה קווין התחילה לנגן בגיטרה. סתכלו, סבתוש אפילו התחילה לקלל. תקשיבי, לא צריך כל כך להתעצבן, הכל בסדר. אני מתנצלת, בדרך כלל היא יודעת לבשל יותר טוב. אבל עכשיו היא מוכנה להרוג את דרמה קווין. רוב הסיכויים שבגלל זה לא יוצא לה ממש טוב. ואיפה מלך הגיהנום? מה הוא הלך לעשות? הוא המשיך ללכת במבוך, כי בטח גם כאן יש להם מבוך, גם בקומה השנייה. והוא הולך... מה אתה הולך לעשות? לא באמת, מה אתה הולך לעשות? טוב, נשאיר אותו בינתיים בשקט, ניתן לו הזדמנות להגיע עד ליעד שלו. וקארל נקניקיה ואבוקדוב בחרו באותו הכיוון. מה, שניכם רוצים לנגן בפסנתר? לא, סתכלו, הוא הולך לקומה השלישית. אז מה אתה הולך לעשות כאן? לאיפה אתה רץ? אתה גם רעב? אז אתה רוצה להכין לנו משהו. אתה רוצה להכין מה זה בכלל? וואו, זה עלה באש. אתה בטוח שזה טעים? זה משהו בין פנקקים לתפוח אדמה. טוב, נקווה שהוא לא יעשה לנו פה שריפה. כי אנחנו לא נוכל להציל אותו גם בפעם השנייה. תקלו, זה באמת תפוחי אדמה. והוא קרא לכל המשתתפים של האתגר להצטרף אליו. אז שמעתם אותו? הוא מחכה לכם, סבתוש, לאן את הולכת? למה את כל כך עצבנית? אמא, עלה! אף פעם לא ראיתי אותה במצב רוח כזה גרוע. וקארל, מה איתך? כאילו, לא שמעת שקוראים לך? לא שמעת שמזמינים אותך לאכול תפוח אדמה? ככה אתה מנגן. אתה בטוח שזה נכון? אתה בטוח שעושים את זה ככה, כן? טוב, אבל יכול להיות שהוא באמת בטוח בזה. לאן אתם רצים? עכשיו זה התור של דרמה קווין. וואו, סתכלו, התחיל גשם, מה קרה? נוח לך ככה, כאילו, הכל בסדר? את אוהבת גשם? כאילו, זה לא מפריע לך? לא ממש. רואים שהיא עדיין מחייכת, להבדיל ממלך הגיהנום. כי רואים עליו שהוא שונא גשם. אומייגאד, מה קרה? תסתכלו, התקלקל להם פה מחשב. וגם המסך הזה שבניתי להם. ומיקרוגל, נכון, כי התחיל לרדת גשם. וואו, הכל התקלקל פה. אפילו הרמקולים האלו. אז איך אתם תוכלו לרקוד וגם לשחק במחשב אם זה לא עובד? נו, מה תעשו? אבל אולי מישהו מהם יודע לתקן את זה? נו, איפה כולם הלכו? סבתוש, מה קרה לך?
למה את עומדת כאן וצועקת שאת רוצה לשירותים? כאילו, את יכולה ללכת לשם, זה פתוח. טוב, תעשי מה שאת רוצה. תקשיבו, מה קרה כאן? למה סבתא שלא הלכה לשירותים? כאילו, היא הייתה שם, היא הייתה בחדר שירותים. אז למה החליטה לברוח משם? אולי בגלל ששמתי להם פה את הצמחים האלו? אולי זה נראה די מפחיד? אולי. אבל אני מצטערת, אין מה לעשות. ככה זה יהיה. נו, מה יש לך? למה אתה רץ? מה קרה למלך הגיהנום? הוא רץ פה כמו משוגע. כאילו, אתה יודע שאנחנו רואים אותך, כן? אתה יודע את זה? ומה זה מתפתף שם ממך? נראה לי שהוא נרטב, ורואים עליו שהוא גם רוצה ללכת להתפנות. טוב, תעשה מה שרצית לעשות. ותקשיב, זה כל כך נחמד מצדך לנסות לתקן את המחשב עדיין כשיורד גשם. והסתכלו על סבתוש, היא כל כך עצובה, היא כל כך עייפה, היא במצב רוח נורא גרוע. והסתכלו עליה, היא כל כך מלוכלכת. ומה את הולכת לעשות? את הולכת להתקלח? אני מאוד מקווה שכן, כי אפילו כואב לי להסתכל עליה. אמרתי לכם שזה מבוך המוות. זה לא מבוך החיים, זה לא מבוך הכיף, זה מבוך המוות. נו, מה קרה לך, אבוקדו? מה יש לך? יוי, איזה מוזרים אתם, לאן אתה רץ? בחיים לא ראיתי אותך ככה. הבנתי לאן הולך נקניקייה שלנו. רואים עליו שהוא ממש עייף, רואים עליו שהוא רוצה לישון. אז הוא הולך לפתוח את המיטה הזאת. יואו, ואני מאוד מקווה שהיא לא תהרוג אותך. וגם שאתה לא תירדם לפני שהגעת לשם. יופי, זה לא הרג אותך, הפעם. רק אל תגיד לי שאתה הולך להיכנס למיטה בלי לעשות מקלחת. אני מאוד מקווה שלא. מלך הגיהנום, נו מה יש לך? למה אתה כזה מלוכלך? למה אתה כזה עצבני? למה הפנים שלך כל כך זוהרות? כי אתה רוצה לאכול את זה איכס. וואו, אני רואה שכל אחד מהם כבר מוכן להשתגע. תסתכלו על דרמה קווין. תסתכלו על אבוקדוב. אגב, הוא בינתיים היחידי שלא מלוכלך כאן. אבל זה לא לתמיד. נקניקיה בכלל הולך ויושן בו זמנית. איך אתה מצליח לעשות את זה? אבל זה לא הכי מעניין. הכי מעניין זה מי מכם הולך למות פה הראשון. זהו, סבתו שחליטה שלישון על הרצפה זה רעיון לא כזה גרוע. היא אומרת שזה לא היה כזה גרוע אם היא לא הייתה מסריחה כמו גרביים. אבל היא עדיין רוצה לישון. אז מה אתם רוצים? שאני אשים לכם פה יותר מיטות? מיטה אחת זה לא מספיק? טוב, אין בעיה, אבל המקום היחידי שאני יכולה לשים בו מיטה זה כאן, על הגג. שמתי לכם פה עוד 3 מיטות. אני מאוד מקווה שזה יספיק לכולם, ומי שזה לא יספיק, יוכל לישון כאן על הספסל. באמת, למה לא? מה את אומרת, סבתוש? רוצה לעלות לשם? אומייגאד, היא כל כך עצובה. היי, מה אתה עושה כאן? למה נרדמת על הרצפה? כי הוא בטח הלך לעשות מקלחת. ומיד אחרי זה, נרדם ממש כאן. טוב, אפשר להבין אותו. גם אני הייתי נרדמת בעמידה אם הייתי צריכה לגור יחד איתם במבוך הזה. הם הולכים כמו זומבים, הם נתקעים בקירות. הם לא מבינים איך הם הגיעו למצב כזה בחיים שלהם. למה הם הסכימו להשתתף באתגר שלי? אגב, נקניקיה, לאן אתה הולך בכלל? כאילו, באמת, לאן הוא הולך? עכשיו זה התור שלך לנסות את המזל? יופי, מזל טוב! נשארת בחיים! לאן הלכת? למה אתה לא רוצה לישון? לא, תקשיבו, הוא פשוט לא נורמלי. הוא פתח את המיטה, אבל הוא מעדיף לישון כאן, על הספסל, כן? אמרתי לך שאתה לא נורמלי, מה אתה, הומלס? מי יושן על ספסלים פשוט ככה? אם יש לך פה כמה מיטות נפלאות. יופי, סוף סוף יש לנו פה בן אדם נורמלי, שהחליט להכין אוכל לכולם, לכל האנשים העצלנים האלה שיושנים כאן על המיטות האלו, ומה אתה הולך לבשל פה? למה זה לא נראה טעים בכלל? אבל מהצד השני זה אכיל, וזה בדיוק מה שהם צריכים. אוכיל, אכיל, לא משהו יותר מזה. נו, אתם באים לאכול? אתם באים לאכול? תגידו תודה למלך הגיהנום, כי הוא הכין לכם את זה. נקניקיה, מה אתה עושה? למה החלטת לעשות פה תירס? אתה מעדיף תירס? תראה, יש לך פה בשר, וגם תפוח אדמה מקולקל. זה בטח גם ממש טעים, יש מצב. וגם יש מצב שלא ממש. אבל הוא רוצה תירס. טוב, לבריאות שיהיה לו. ועכשיו מי שהכי עצלן כאן זה מלך הגיהנום. כולם קמו כבר. כולם כבר מסדרים את המיטות. מבשלים תירס, ורק אתה יושן. רק אתה יושן כאן. איך אתה לא מתבייש? טוב, אחרי שתתעורר, נשלח אותך לתקן את המסך. אגב, מזמן לא ראינו את דרמה קווין, איפה היא? היא כאן, ישנה על הספסל, מלוכלכת, מסריחה, ואם היה לה פה מחשב, היא בטח ובטח הייתה משחקת בסימס, והייתה עושה אתגר הישרדות בעצמה. אבוקדוב גם החליט לאכול איזה משהו מקולקל. לא הייתי ממליצה לעשות לו את זה, אבל אם בא לו לנסות את המזל, למה לא? נו, מה לך גיהנום, התעוררת, הכל בסדר? רואים שלא ממש בסדר. רואים שהוא הלך להכין את המרק. נו, למה אתה בוכה? למה אתה בוכה? הכל בסדר. לא קרה כלום. כן, ותאבון שיהיה לך.
נו, מה קרה לך? מי שבר לך את הלב? אני מאוד מקווה שזאת לא הייתה דרמה קווין, כי כמו שאנחנו יודעים, היא בחורה די אגרסיבית. מה יש לך? אכלת, הכל היה בסדר! אתה פשוט נרדמת? לא נראה לי שהוא נרדם! אימאלה! הוא לא נרדם! הוא לא פשוט נרדם! למה אתה רוצה להרביץ לו, נקניקייה? סתכל מה קרה פה! אומייגאד! אומייגאד! סתכלו מי הגיע אלינו! מלאך המוות! בדיוק באותה שמלה כמו שיש למלך הגיהנום. ומה יש לך פה, טאבלט? וואו, ממש משתמש בטכנולוגיות. ואתה הולך לקחת רק את מלך הגיהנום? לא את נקניקייה? כי הוא גם נרתם כאן. לא רוצה לקחת אותו. זהו, זה מה שנשאר ממלך הגיהנום. אתה יכול לשאול אותו למה נפטר החבר שלך? למה נפטר מלך הגיהנום? תסתכלו, באמת מסביר לו. הוא נפטר בגלל שהיה לו חם מדי. כי עכשיו יש לנו קיץ. ואם לא לשתות מים ולשבת בשמש, אפשר למות. טוב, אז כמו שאתם רואים, נשארו לנו פה 4 משתתפים. נקניקייה, דרמה קווין, שעוד מעט הלכו מכות. סבתוש שעדיין מנסה להגיע לאנשהו. ואבוקדוב, הדוב המקסים שלנו. אבל בתחילת הסרטון הסכמנו שרק 3 משתתפים יכולים להישאר היום. וזאת אומרת ש2 מהם היו אמורים לעזוב אותנו. אז מלך הגיהנום כבר לא איתנו, הנה זה מה שנשאר ממנו. ויש לי רעיון. בפעם שעברה אתם כתבתם בתגובות את מי הייתם רוצים להציל, וקיבלתי מאוד תגובות שאתם רוצים שיציל דווקא את אבוקדוב. אז הפעם אתם מחליטים מי מהם הולך לעזוב אותנו. אז תצביעו בתגובות מי לא הולך להשתתף בפרק הבא. מי הולך לעזוב אותנו? כדאי כבר להתעלל בהם, הם גם ככה מסכנים. אז אתם מחליטים ואני מחכה לתגובות שלכם. ובינתיים תצפו בסרטונים האלו, תירשמו לערוץ שלי וניפגש איתכם ממש בקרוב. ביי ביי.